נכנסת, גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. על ספסל אחד סל עם לחמניות, על ספסל אחר סל עם עגבניות, על ספסל אחד סל עם גרעינים, על ספסל אחר סל עם לפפונים. לאוטובוס נכנסת, גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. על ספסל אחד סל עם מרגרינה, על ספסל אחר סל עם חומוס טחינה, על ספסל אחד סל עם כל מיני, על ספסל אחר סל עם עיתוני. לאוטובוס נכנסת, גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. ילד, מה פתאום אתה יושב? בבקשה תקום, מיד. הלו גם הגברת, צריכה ספסל אחד. על ספסל אחד סל עם לחמניות, על ספסל אחר סל עם עקבניות, על ספסל אחד סל עם גרעינים, על ספסל אחר סל עם לפפונים, על ספסל אחד סל עם מרגרינה, על ספסל אחר סל עם חומוס טחינה, על ספסל אחד סל עם כל מיני, על ספסל אחר סל עם עיתוני. ילד, מה פתאום אתה יושב? בבקשה תקום, מיד. הלו גם הגברת, צריכה ספסל אחד. האוטובוס נכנסת, גברת עם סלים, תראו איך היא תופסת את כל הספסלים. טלו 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 טלו